אוהב גבר! שאוהב! בלעד!
משיטים לוחמים בין שתי הגדות, מעבירים אותם לתאגת פומר, מדרום לגשר או לגבעה במזרח, איפה ש... איפה מזרח? מזרח זה פה, בצד שמאל שלי, איפה על הגבעה מחכים המתים איפה מתים? איפה מתים? פה על הגבעה הם מחכים ללילה שלהם שיקח אותם לקבורה. עכשיו, אני לבד, לך תעמיס על עוגות המון. מה קרה עם אמא שלך? אמא שלי, מבדילים ביניהם כי הם מכוסים בשמיכה, מהרגליים עד מעל הראש,
גם את אימא שלי לקחתי מחוסה בסדין מהמיטה לאמבולנס. היא מתה ככה פתאום אחרי הצהריים במקום לקום. Thank you.
עליי ככה! Thank you.
Yeah.
עם אלונקות, עם סליחה או בלי סליחה. מגיע צנחן, פצוע, המום מהמורפיום, ביד רואים שהוא צנחן כי הוא שוכב ככה, זומבי לגמרי על יד הרגל שלו. הרגל שלו קטועה מעל הנעל האדומה, והיא מונחת שם על ידו, לאף אחד אין אומץ לזרוק את הרגל הדבילית הזאת. אז אני זרקתי אותה. אחר כך היה קצין מצרי, פצוע די קשה, עוד לקחתי אותו עוד בסירה. מפוחד עד מוות. לקחתי אותו ביד וליטפתי לו את המצח. אמרתי לו, אל תדאג, יהיה בסדר. אין לי מושג אם הוא הבין את זה, או אם זה עזר לו. אני בטוח זה עזר. בשמחה, ירדתי מהקומנטה, יצאתי מבחזה, בחלוצים שם, גלגלים של יחודיות בסוף, באדמה התכונה, התחבאתי שם, ורחוק, רחוק מכל מה שרחוק יכול להיות מהקודם, בכיתי, כמה הרבה, Thank you.
adesso. Thank you.